מה קורה חברים, ברוכים הבאים לסאטר. בסרטון של היום אני אראה לכם את המקלדת החדשה שקניתי היום, ה-Steel Series Apex Pro Mini בגרסה החוטית. אז כמו שאתם רואים, מקלדת מאוד טובה וגם יש לי את זה בעברית, ובסך הכל החוויה מעולה. אז אני ממליץ לכולם בחום לקנות את המקלדת הזאת. עכשיו אני אראה לכם בקצרה סאונד טסט, כדי שתראו איך זה נשמע, ובואו נתחיל. אז כמו שאתם רואים, זה נשמע מאוד טוב, הצליל של המקלדת, ומאוד ממליץ. זה גם מאוד קל ללחוץ בהשוואה לרוטינג 68G. אז בסך הכל החוויה מעולה, וסטיל סיריס חברה טובה עם תוכנה טובה בסך הכל, והמקלדת מצוינת, גם נראית טוב וגם עובדת טוב, וגם הצליל של המקשים הוא מעולה. אז אני ממליץ לכל אחד בחום לקנות אותה. אני קניתי אותה ב-KSP היום, אז תקנו איפה שזה זמין לכם, וזהו. אז בסך הכל, לסיכום, אני ממליץ מאוד על המקלדת הזאת. כל מי שמעוניין לקנות מקלדת חדשה ולא אכפת לו מהמחיר, אז אני ממליץ בחום, תקנו את ה-Steel Series Apex Pro Mini. שלי זה בגרסה החוטית, אז זהו. אז נתראה בפעם הבאה. אני הייתי סאטרן, ויאללה ביי.